שלום חברים, פה איתנו בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק אני אבדוק אחרי הסרטון הזה. אבל בתכל'ס זה משחק של חיילים, זה כמו סיריה 7, מי שמכיר. למרות שאף אחד לא מכיר את זה, נראה לי זה רק אני מכיר את זה בישראל. בום, יא בן, נכון, אתה בן. מיד. למה אני לא יכול לקחת את הרובים האלו? יש רובים מטורפים. אין כלום בארבע. לא, מי הבן זה? אני אמשיך ללכת לשם. שירותים. זה לא מוזיקה, זה יפחיד אותי, אלוהים שישמור. מישהו יקפוץ עליי פה. אני כזה בטוח. יבי, איזה בלזר. אוי, בטעות קיבלתי. סליחה. אוי, תמות. אבא, אני עושה סרטון. אבל כן. אתה לצהריים? כן. אוקיי, זה לא היה רעיון טוב. 3, 2, 1, פעם. למה זה התחילה להתחילה? מה זה? שווה עוד. יש פה עוד מישהו. מי בא? תמות. אתה חי? אתה לא בא להגיד לי שלום שלי. תמות. תמודעת, אני עושה סרטון שאת תבואי. כאילו שהוא יבוא. למה אתה חי? אתה חי. חי, אני עושה סרטון, יש סתומה. וואי! זה ספקון של היולי. אז של רצינות. טוב, האחים שלי קצת סתומים בראש. שומעים? אין להם חיים. וואלה, היום תמות. יצאנו לפה? אני לא מאמין. כן, למה נגש? לא מאמין. אני עושה סרטון, יש סתומה. היי, אני לא סתומה. אני קשה סרטון. חבר'ה, אל תקשיבו לה, היא אחות הכי סתומה בעולם, והיא לא יודעת. אני מקליט! אוי, חם לי רצח. קיצור, שומעים מה היה לי בעבודה? טוב, אני מכינה אופיר. בוא נראה מה יש. מה את מכינה? בוא נראה מה יש לה. הוא חי? אמא'לה, הוא חי. די! כן. במי לראות? נמשיך להיכנס? נראה לי נמשיך להיכנס. מפה. סתמי כבר! אני עושה בסרטון! מה אני אמור לעשות פה אז? אני צריך לתפוס. לא, אני לא צריך לתפוס. לא, אני צריך ללכת. אוקיי, 3, 2, 1. מי בא? יקפשו עליי? עשה
וואו, עשיתי עליו מחסנית. לא. אני איך אני אמור לעבור את זה? לא, אבל זה עדיין לא. מה זה? אוי, אני מפחד שזה יפגע בי. זה לא פגע בי! אומייגאד. זה לא פגע בי. איזה מפחיד. טוב, נמשיך ללכת? אני מניח שאני צריך ללכת. אוקיי, אף אחד לא יתפוס עליי פה, כי אני הרגתי את כולם. אוקיי. שתמי כבר! היי! אני אומרת שצריך לפתוח לאימון סטודיו. תמותי. מה? אבל אני משלם סרטון, מה יש לך? אולי תלכו לחדר? אני בורח. זה מתחיל גם אחותי וגם החיים. אומייגאד, יש פה מחבלים. פתאום ירדתי בחבר. לא. כולם מתו חוץ ממני. לא, תמו. אני לא מאמין. טוב, בוא נעשה עוד זה. מה? טוב, בוא נעשה את זה עוד פעם, אבל... עכשיו יש לי תחבושת. Hell yeah! אוקיי. פה... תמותי. לא. אבל הוא יורה בי, אבל גם הוא יורה בי. תמות. איך הרגו אותי? טוב, נעשה עוד פעם, נכון. יופי. אוקיי, פה המעצבן. לא. אבל לא יודע. שתמי כבר! כל החיים! שעה! נראה לי רק בגלל זה אתה תקבל מלא צפיות. וואלה. חיימון נאמן. תשימו לייק. די! את מפריעה עם הסרטון! לא, אחי, תברח, אחי. אבל אני עושה את זה כבר עם הדרך. אבל אם בא לך אז זה... את מנסה לעזור לי ביוטיוב? או להוריד לי סאבים ביוטיוב? די! אני מוריד פה את כולם. לא. מה? היי! כן, עוד חיילים, סימון. אבל סימון לא הורג באף אחד, זה תמיד אני. היי. לא. איו.
אומייגאד, כן. אומייגאד, כן. נשארתי כחייל הכי טוב בעולם. או כן. או כן. זה מה שאני אוהב לראות. זה מה שאני אוהב לראות.